אז בסרטון היום אנחנו נדבר על 10 הטלפונים הנמכרים ביותר בעולם, ולמען האמת אני די מופתע מהתוצאות. ובנוסף לזה, לקראת סוף הסרטון אנחנו נדבר על השמועות החדשות לגבי סדרת האייפון 15, אומפוד חדש שכנראה יגיע עם מסך בגודל של 7 אינץ', וגם פיצ'רים חדשים שהגיעו לאיירפוד. אבל כמובן, לפני הכל, תנו לייק לסרטון הזה ותירשמו לערוץ, ועכשיו בואו נתחיל. אז לפני כשבועיים פורסם הדוח הזה שמציג את הסמארטפונים הנמכרים ביותר לשנת 2022 שחלפה ממש לא מזמן. בעצם המחקר הזה של חברת קאונטרפוינט עקב אחרי מכירות של סמארטפונים בשנת 2022 השווקים הגדולים ביותר בעולם, כמו סין, ארצות הברית, בריטניה, צרפת, גרמניה וכן הלאה. והשנה אפל הייתה החברה הראשונה עם 8 מכשירים מתוך 10 המכשירים הנמכרים ביותר לאותה שנה. במילים פשוטות, 8 מהטלפונים הנמכרים ביותר לשנת 2022 הם אחד מדגמי האייפון. ואחרי הקדמה קטנה אני חושב שהגיע הזמן לחשוף בפניכם את המכשירים. טופס בבקשה מריחה. כפי שאתם יכולים לראות, האייפון 13 הוא המכשיר הנמכר ביותר בעולם לשנת 2022. מיד אחריו יש לנו את האייפון 13 פרו מקס והאייפון 14 פרו מקס, ואני עוד שנייה אדבר על המשמעות של זה ומה אני חושב שיקרה בעתיד הקרוב מאוד. לסמסונג בצורה די מפתיעה יש פה רק שני מכשירים ברשימה הזו. מדובר בגלקסי A13 במקום הרביעי והגלקסי A3 במקום העשירי. ומה שמאוד מפתיע אותי ומוזר לי זה שמדובר בשני מכשירי כניסה, כמו שאנחנו קוראים לזה, או מכשירי ביניים מאוד זולים. וכפי שאפשר לראות, שאר המכשירים מדובר בדגמי אייפון למיניהם. יש לנו פה את האייפון 13 פרו, אייפון 14, אייפון 14 פרו, אייפון SE 2022, והאמת היא משהו לא צפוי כל כך, זה האייפון 12, שזה מכשיר שיצא בשנת 2020, והוא המכשיר השישי הנמכר ביותר לשנת 2022. ואם אני חוזר לשלושת המקומות הראשונים בטבלה, אפשר לראות שהמקום השני והשלישי הולכים לדגמי הפרו מקס בסדרת האייפונים. וזה למעשה הפעם הראשונה שדגמי הפרו מקס עוקפים במחירות את דגם הפרו. וזה בעצם זורק אותי לזה שלפני חודש בערך עשיתי סרטון על הדיווחים שהיו לגבי אייפון אולטרה, שהוא בעצם אייפון רמה אחת מעל דגם הפרומה. והמחקר הזה רק מחזק את הרעיון של אפל, שאנשים מוכנים לקנות מכשיר שיביא להם את הביצועים הטובים ביותר ברמה הגבוהה ביותר, בין אם זה במצלמות, באיכות החומרים וכן הלאה, לא משנה ממש מה המחיר. בואו, דגם הפרומקס של אפל הוא מאוד יקר, ועדיין הוא בין הנמכרים ביותר. וביי דה ווי, הסיבה שהאייפון 13 נמצא מקום ראשון בטבלה זה בגלל שהאייפון 14 יצא רק בספטמבר האחרון, ואז זה בעצם אומר שהיה לו בערך 3 חודשים להיות בשוק במסגרת שנת 2022. מה שהופך את הופעתו של האייפון 14 פרו מקס למרשימה עוד יותר במקום השלישי, כי הוא היה בשוק 3 חודשים בערך. כאילו זה אומר שבשלושה חודשים אפל מכרו את האייפון 14 פרו מקס בכמות גדולה יותר ממה שסמסונג למשל הצליחו למכור את ה-S22 אולטרה לאורך כל שנת 2022. נתונים פסיכיים, באמת זה נתונים פסיכיים. ולכל אלה שרושמים בתגובות שאפל כל שנה מוציאה אייפון שהוא אותו אייפון כמו שנה שעברה, אז פחות. הנתונים האלה מראים אחרת, ואיתם גם הדלפות על האייפון 15. אז בואו נעבור לדבר על זה. סרטון חדש מבית מאקו טקארה, אני חושב שאני מקריא את זה נכון, לא כזה קריטי, הוא בעצם מציג את מה שמאמינים שהוא יחידות הדמה של סדרת האייפון 15 העתידית לצאת. כמובן מדובר בהדפסה תלת נעימד ראשונה, ככה שזה לא ב-100% מדויק, אבל כמו שזה נראה זה די דומה לאייפון הקודם. עם זאת אנחנו יודעים שאנחנו נראה כמה שינויים, אם זה מסגרת המסך שהיא תהיה דקה יותר, קצוות מעוקלים יותר, בליטות מצלמה סופר גדולות, החומר שממנו יעשוי האייפון שזה בעצם טיטניום ולא פלדת על חלד, וכמובן דיינמיק איילנד לכל הסדרה וחיבור USB-C במקום חיבור לייטנינג. ובנוסף לכל זה יש דיבור שכפתורי שליטת הווליום יהיו כמו כפתור הבית שהיה לנו באייפון 7, שזה כזה כפתור שמחזיר פידבק וזה לא באמת נלחץ, פשוט יהיה פידבק כזה של בזז בשביל שנדע שאנחנו מגבירים או נלחים ווליום. והשבוע קיבלנו דיווח על כך שמתג ההשתקה שיש לנו באייפון כבר לא יהיה, או שהוא יהיה בצורה שונה והוא כבר לא יהיה מתג כזה שמזיזים מצד לצד, אלא כפתור בדיוק כמו הכפתורי שליטה בווליום. שהאמת היא אני לא יודעת כמה זה דבר משמח, כי אני מאוד אוהב את המתג הזה, זה שזה פיזי אתה יודע שאתה עושה את הפעולה הזאת או לא על השתי, אבל מה שנקרא נחיה ונראה. ובנימה זו נעבור לדבר הבא. בלומברג מר גורמן מדווח שאפל עובדת על תכונות בריאות חדשות לאיירפוד. הוא אמר שאפל תשדרג את האיירפוד כדי להפוך את האיירפוד לכלי בריאות, וזה אמור לקרות בשנה שנתיים הקרובות. מה שכן, לאפל כבר יש פיצ'רים קיימים שעוסקים בבריאות, הם פשוט לא מאושרים על ידי ה-FDA, ככה שזה לא הגיע למוצר הסופי של אפל. ואם אתם זוכרים, כבר היה דיבור שנה שעברה על כך שהאיירפוד יוכלו למדוד טמפרטורת גוף, יהיה להם מד דופק וכן הלאה, ולפי מה שאומרים זה יקרה בעתיד הקרוב, שזה מגניב. אבל יותר מגניב אותי זה הדיווח החדש על אומפוד עם מסך בגודל של 7 אינץ', שזה מכניס את אפל לתחרות הגדולה של גוגל ואמזון. ובנוסף לזה הדבר הזה יכול להביא לאינטגרציה יותר טובה עם המוצרים של אפל. על פי הדיווחים אפל עשו חישובים מחדש בנושא הזה של הבית החכם ובכל מה שקשור לבית חכם. והאמת היא שהם די היו צריכים לעשות את זה, כי כבר תקופה מאוד ארוכה הם לא חידשו יותר מדי בנושא הזה. ואם באמת המוצר הזה יושק, אני באמת חושב שאפל תוכל להילחם יפה מאוד מול גוגל ואמזון. אבל עד אז, אם אתם רוצים להיות מעודכנים
ולהתעדכן בעתיד מה קורה עם זה ומה קורה עם דברים אחרים שקשורים לעולם הטכנולוגיה, תירשמו לערוץ הזה. תודה רבה שצפיתם בי. פיס.